הכפר מכחול, המונה כ-120 נפשות ונמצא בצפון הבקעה, נהרס לחלוטין לפני 3 שבועות על ידי המנהל האזרחי. ניסיונות של הצלב האדום וארגונים הומניטריים להכניס ציוד ואוהלים נבלמו על ידי הצבא תוך שימוש ברימוני הלם. הנושא לא זכה לתשומת לב התקשורת עד לתקרית בין חיילי צה"ל לדיפלומטית צרפתייה שהגיעה בשיירת סיוע לכפר. למרות ההריסה, תושבי הכפר מסרבים להתפנות מהמקום וממשיכים במאבקם. 16:09 داهموا خربة مكحول الساعة الخامسة فجرا في تعزيزات من الجيش انه بيجي بيدمر البيوت نهائيا وكأنه هنا صار زلزال تسونامي وغري الكتل غري البهدلة ابني بهدلوه في ختيار دبوه عن ظهر السيارة طبشوه يعني في مطر بده يجي في قبسيم يرسيته في بيبي كتان لا ندي ما نعسيه ביקשנו צו שימנע מהצבא להרוס את המבנים שאנשים מתכוונים לבנות. כי כל אוהל שהיה נבנה לאחר 16 לספטמבר על ידי התושבים, מיד בצבא והרס אותו, ואמר לתושבים שאסור להם לבנות אפילו אוהל אחד. למרות שמדובר כאן בשטח בבעלות פרטית פלסטינית, שיש להם נסחי טאבו מזמן הירדן, אפילו מזמן הבריטים. ואין מחלוקת על זה. בבית המשפט העליון נתן לנו צו שאוסר על הצבא לגרש את התושבים מחרבת מכחול, ואוסר עליהם גם כן להרוס את המבנים נשוא העתירה. לפני מספר ימים אפילו הגיעו לכאן כ-40 חיילים בשעה 2:30 בבוקר, הרסו 3 אוהלים. התושבים, תושבי מכחול, לא היו עדים במו עיניהם למראה החיילים כשהם שורפים את האוהל ואת חבילות החציר, היינו חושבים וחושדים בתג מחיר שהוא עשה את זה. רוב הציבור כלל לא יודע שאזור הבקעה וצפון ים המלח הוא בכלל שטח כבוש. 85% ממנו אסורים לכניסת פלסטינים, וגם בשטח הנותר אין להם אפשרות לבנות באופן חוקי, מכיוון שהמנהל האזרחי מסרב להכין תוכניות מתאר. על פי נתוני בצלם, ב7 השנים האחרונות הרס המנהל לפחות 315 מבני מגורים בבקעה, 1577 פלסטינים נשארו ללא קורת גג. ביום שישי הקרוב יתקיים ביקור תמיכה והזדהות בכפר. הסעות הצנע מתל אביב ומירושלים.